אז אני כאן בקניון הזהב לפעילות סופר שווה של אנבי קלאב, ואנחנו הולכים לחלק לכם 180 שקלים במתנה לכל המותגים שלנו. אז יאללה, בואו ונתחיל. שובבה שלי! כמה קל, כמה פשוט, זה כסף על הרצפה, לא תקחי? את סקסולוגית? רפלקסולוגית. את מוכנה לזכות בכסף? כן! חברים, אני מצאתי גבר מדהים שהשתתף לנו בפעילות. אנחנו הכבנו בסניף מפתח שפותח את התיבה המהממת הזאת. יש לך דקה לחיפושים. זה אני רוצה. אני רוצה את כל המגבות. קלח רק פעם בשבוע, אז כאילו, אז זה מאוד חשוב לי המגבת שלי. ז'וז'ו חלסטרה, מנומר, מזובר, מנוחש, כמה חיות אפשר לך בתיבת נועק? יואו, זה מזכיר לי, זה אחת מהמוכרות פה. זה דומה לויביאן. איריס, את היית שם, איריס! לא לעשות כאילו את מפחדת, את לא פיל בחנות חרסינה, קדימה! מצאת! קחית ב-180 שקלים, שיהיה לך ממש לשניצלים הבאים שלך, בבקשה. נוי. טוב חברים, אם עדיין לא הצטרפתם לאנבי קלאב, זה הזמן, יש שם מלא מבצעים, הטבות, וכמובן 30 שקלים מתנה לכל אחד מששת המותגים שנמצאים במועדון. אתם יכולים להגיע ל-180 שקלים מתנה. קדימה, תצטרפו, למה אתם מחכים? ממש אנבי בך. אתה אנבי בי? הבנת? כאילו מקנה.